טוב, צהריים טובים. לפני שאני מתחיל, אנחנו שומעים קצת גמגומים בימים האחרונים על לכאורה שהמלחמה מסתיימת. אני רוצה לומר בצורה חד משמעית, המלחמה לא הסתיימה. היא לא תסתיים לפני הגשמת מלוא יעדי השמדה מוחלטת של יכולות חמאס, צבאי, אזרחי והשבת החטופים כולם. זו הפקודה שהוגדרה לצהל, זו המשימה שהוגדרה ללוחמים, זה ציווי הלוחמים וזו צוואת הנופלים. עד הניצחון, בעזרת השם וביחד.